משה, מורשה קהילת יעקב. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בכל דור ודור חייב האדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כל ישראל יש להם חלק לעולם, אבא שנאמר ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. נצא מתי מעשה ידיי להיבהר, קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך מלאכה לעשותו. והנה השם ניצב עליו, ומלוא כל הארץ כבודו. הוא מביט עליו ובוחק להיות בלב, עם עובדו כראוי. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך, בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. יגעתי ומצאתי, תאמין. ואהבת לרעך כמוך. רבי עקיבא אומר זה כלל גדול בתורה, וזה כל האדם בתכלית בריאתו ובריאת כל